אני כמובן הלכתי על איפור עיניים כחול, כי אין כמו כחול עיניים כחולות כמובן. זאת צללית קרם של מק שנקראת Soft Serve, וכמובן שאני מניחה אותה פשוט על כל האפאף, בלי שום תשתושים, צלליות מעבר או שום דבר כזה. כי כמה שיותר כחול, יותר טוב. אני ממשיכה עם עיפרון ג'ל של אסנס, דרך אגב אני ממש אוהבת את העפרונות האלה, והייתי פשוט מניחה מלא עפרונות בתקופה ההיא. אני חושבת או כחולים או שחורים או ירוקים, והייתי ממש ככה שמה אותם מקצה של העין עד הקצה השני, אבל רק על הקו מים התחתון, לעולם לא גם על העליון. כמובן מסקרה כחולה, זו אגב מסקרה של גולדן רוז שאני ממש אוהבת. היום אני פחות מתאפרת בכחול, אני הרבה יותר אוהבת גוונים שהם ניטרליים, חומים, בז'ים, ברונזיים. שימו לב שאני ממש לא נוגעת בגבות, כי האמת שהגבות שלי נראות די כמו שהן נראו בתיכון. כבר אז אהבתי הרבה הרבה ברונזר, המון ברונזר. אני מזכירה לכם שזאת הייתה התקופה של ג'יילו, ואני זוכרת שפשוט הרצתי את ג'ניפר לופז ואת הגלוג שלה, ועד היום אני מאוד אוהבת אגב את איך שהיא מתאפרת, אז הייתי פשוט מעמיסה מלא ברונזר. על השפתיים כמובן תואפות של גלוס שקוף, דביק. הליפ גלוס הזה ספציפית הוא של לנקום והוא ממש לא דביק, הוא מעולה. והיה לי קטע כזה שהייתי פשוט לוקחת גליטרים ומניחה אותם מתחת לעיניים שלי. אני חושבת שזה היה סוג של סימן היכר שלי. וכמובן הבושם של התקופה, המורמור של קשרל. ככה בערך הייתי נראית, בלי מייקאפ, בלי קונסילר, בלי פודרה, בלי הצללות. עם קוקו מלא בקרם לחוט כמובן, והאמת שהיה לי ממש כיף לצלם את הסרטון הזה, הרגשתי שוב בתיכון, ככה בערך הייתי נראית כל יום. ואם אהבתם את הסרטון אז תתנו לו לייק ונתראה בסרטון הבא.